שמי משה רייך, נולדתי ב-21 למרץ 1949 בקיבוץ מרחביה. למדתי בקיבוץ מרחביה יסודי ותיכון. התגייסנו לצבא בפברואר 1968, אחרי שעשינו תקופה של שנת שירות באדמית. הועיל ואין לי כושר קרבי, רק 72, רציתי להגיע לשריון, אבל הפנו אותי לחיל הקשר. עברתי בבה"ד 7 קורס יסוד על חותני מורס, עד היום אני יודע מורס, והוצבתי כעל חותן בחטיבה 7, גדוד 82, שהיה אז באלקה. מי היה המגד? רותם, אחר כך אברהם רותם, ואחר כך הוא התחלף עם אורי אור. עברנו את התקופה שאחרי מלחמת ששת הימים, ברמת הגולן, היה יחסית שקט, אני לא זוכר שהיו תקריות. הפלוגות היו פרוסות, היה לנו גדוד 82 וגדוד 53, והפלוגות היו פרוסות לאורך הקו, וחלק מתפקידי היה לנסוע עם המגד לבקר אותן בעמדות. היה חורף קשה, חורף 68. בסופו הוחלט, אני רציתי לעזוב את הגדוד, לא מצא חן, מנחם נגר היה קצין הקשר שלי, הגיע אחר כך עד דרגת אלוף משנה. אני רציתי לעזוב את הגדוד מסיבות שונות, והוא אמר לי, לא, בוא נשאיר אותך בגדוד, אנחנו הולכים לרדת למחנה נתן, ופלוגה תהיה בבקעה, פלוגה קרבית, אתה תהיה הקשר בפלוגה הקרבית. אמרתי, בסדר, וכך היה. אני בגלל משהו פספסתי את קורס הקצינים שאליו יועדתי, ואורי אור שהיה המגד אז ירד לבקעה מדי פעם, וקבע איתי רעיון שאני אלך בכל זאת לקורס קצינים הבא אחריו, המחזור הבא אחריו. ואמרתי לו שזה יוצא שאני צריך להוסיף לקבע, ואני לא יודע אם הוא רוצה, אם אני רוצה. אז אורי אור אמר לי, תשמע, אתה פספסת את הקורס קצינים הראשון בגללי, אבל צהל לא צריך לסבול מזה, אז באופן אישי אני מבקש ממך שתלך לקורס קצינים. מאוד התרשמתי מזה. זה היה פנייה מאוד מאוד מרגשת, והעובדה היא שהיינו ארבעה חבר'ה מהגדוד שהיו באותו קורס קצינים בבה"ד 1, וכשעמדנו לסיים יכולנו להזמין כל אחד רק שני אורחים, ואני כתבתי לו שהנה אנחנו ארבעה חבר'ה מהגדוד שמסיימים קורס קצינים, אבל אנחנו לא יכולים להזמין אותו. הוא הגיע לבה"ד 1, הוא והסמג"ד וכל מטה הגדוד למסדר הסיום. מאוד התרשמתי מזה. אני שומר לו על זה הרבה מחשבות טובות. בסוף קורס הקצינים הורדתי לסיני, כביכול יועדתי לגדוד מספר 9, אבל כשהגענו למפקדת האוגדה, מזרחי שהיה קצין הקשר האוגדתי, אמר לי, לא, אתה תלך להיות קצין שלישי בחטיבה 401. והאמת היא שאני לא ידעתי, אבל הוא עשה חשבון יותר חכם, כי היה, כשאנחנו היינו בקורס קצינים, נהרג קצין הקשר של גדוד 79, כרגע את שמו אינני זוכר, הוא היה חניך מצטיין. והעבירו כקצין קשר זמני מישהו מהאוגדה להיות קצין קשר בגדוד 79, והוא כבר ראה את השלב הבא ואמר לו, אתה תגיע לשם,
אחרי שהוא יגמור את תפקידו. המגד היה יעקב, קראנו לו יעקב רושם, יעקב, ברח לי כרגע השם, היה המגד, וכשאכן קצין הקשר שהוא צב שם באופן זמני עמד להשתחרר, הוא בא לקחת אותי שאני אהיה קצין קשר בגדוד 79, זה היה שלהי מלחמת ההתשה, אז עוד עשיתי קו אחד קרבי ואחר כך הקו של שיקום המוצבים, שמבחינת קצין הקשר היה מאוד אינטנסיבי, כי כל הקשרים היו בהיות ובנו את המוצבים מחדש, אז הקווים למוצבים היו על הקרקע, ומספיק שטנק נוסע ומיד מנתק את הקשר, ואין מה לדבר, לא יכול להיכנס מוצב ללילה בלי קשר קווי, אז עבדנו סביב השעון בשביל הנושא הזה, היה מאוד קשה, אבל אני חושב שנהניתי בזה מאוד בתקופה הזאת. בגמר כשנה כמפקד, כקצין קשר גדודי, עמדתי להשתחרר, לא רציתי לחתום אז קבע, והשתחררתי ב-71 השתחררתי. זמן קצר אחרי זה גויסתי שוב למילואים, לתרגיל אוגדתי גדול שבו תרגלו צליחה. לא זוכר כרגע להגיד את התאריכים, אבל אני הייתי אז בבקרה של התרגיל. זה היה פעם אחת. ואחרי זה עשו אימון הקמה לחטיבה 600. קודם עשיתי אימון הקמה למחלקה שלי, בית ג'וליס. אחר כך היה אימון הקמה לגדוד. מפקד הגדוד באותו זמן היה שובל, שהיה בפום או באיזשהו מינוי משנה. איזה גדוד זה היה? גדוד 409. שם גויסתי ושם גם שירתתי לפחות 10 שנים. אז ואחרי זה היה תרגיל אוגדתי שלדי גדול, שבו אריק שרון היה כבר לקראת סוף שירותו, זאת אומרת, זה כבר היה כשהוא כבר לא היה אלוף פיקוד דרום, אלא הוא קיבל כפיקוד את האוגדה, ועשו תרגיל מאוד גדול בנגב, תרגיל שלדי, שגם בו תפקדתי כקצין קשר גדוד. שוב, המגד היה שובל, לא היה את עוזי בן יצחק, שהיה המגד שלנו במלחמה, בעצם לא פגשתי בכלל לפני המלחמה. עכשיו אני מגיע ליום כיפור, 6 באוקטובר 73. באזרחות. באזרחות. חזרת? כבר הייתי תלמיד באוניברסיטה בחיפה, לכלכלה וראיית חשבון, וגרתי בקיבוץ. התחילה להיות אווירה של מלחמה במלחמת יום כיפור במהלך הבוקר. גייסו אצלנו בקיבוץ מילואים, אבל לא היה כלום. לא היה זה. ב-2 כולנו שמענו את האזעקה ונפתח הרדיו, והתחילו לשדר את הסיסמאות גיוס. הסיסמה שלנו הייתה יצירת מופת. אני לא שמעתי את הסיסמה הזאת, היה בקיבוץ מרחביה מישהו שהיה יושב על הרדיו בשביל לשמוע את כל הסיסמאות. אחרי זה צהל הסיק מסקנה ושאת הסיסמה הזאת צריך להשמיע הרבה מאוד פעמים. השמיעו אותה כנראה מתישהו במהלך הבוקר, אני את זה לא שמעתי. ניסיתי להשיג בטלפון את משרד הקישור, אבל לא יודע כמה אתם יודעים, אבל כל המערכת קרסה. צהל לקח בלי סוף קווים לעצמו, והמערכת האזרחית בכלל לא תפקדה. אי אפשר היה להשיג שום טלפון. באזור הצהריים,
הייתה פנייה בקיבוץ לתרום דם. למלחמה וזה לתרום דם. ועלינו מספר חברים לבית החולים באפולה לתרום דם. אמא שלי לא סלחה לי על זה עד סוף חיי. אמרה, השתגעת, הולכים למלחמה, מה אתה הולך לתרום דם? אבל זה מה שעשיתי. חזרתי חזרה לקיבוץ, והאמת שעד שמשה דיין לא הופיע בטלוויזיה ואמר, המצרים עברו לצד השני של התעלה ואין לנו כוח לזרוק אותם. אני אמרתי לאנשים סביבי שאני מניח שהחיילים שלי מסתובבים כמו עדר ללא רועה, אבל לא שמעתי את הסיסמה, אז לא היה שום דבר שגרם לי. ברגע ששמעתי שמשה דיין אמר את זה, אמרתי, לא מעניין אותי כלום, התרמיל ממילא היה ארוז קודם, לקחתי את עצמי וירדתי לאפולה לחפש מה שיקח אותנו לימח בשדה תימן. מצאתי שם אוטובוס שאמרו, כן, זה נוסע לשדה תימן. עליתי עליו, מסתבר שהוא עשה סיבוב בכל הארץ. מאפולה הוא נסע לחיפה ומחיפה להרצליה בקיצור, אני הגעתי ביום ראשון ב-4 בבוקר לשדה תימן, כשכבר הפלוגה הראשונה הייתה, פלוגה של שוקה, פלוגה ח', כבר הייתה בנסיעה. אז על מובילים? לא, אין להם איפה מובילים. הכל על שרשראות. אוקיי. לא היה שום מוביל. למזלי הטוב, באימון ההקמה, אני בחרתי בחור שיהיה סמל מחלקה, מחלקת קשר, ישראל טל, והוא התארגן במקום מצוין. הוא קיבל את הוראות הקשר, הוא חילק אותם לטנקים. אז יצאו הפלוגות, החל מ-4 בבוקר, לא תוך הרבה מאוד זמן, כל הפלוגות היו בנסיעה. זה טנקי פטון. טנקי פטון, M60. אנחנו התאמנו עליהם באימון ההקמה, זאת אומרת, הבעיות שאחר כך התגלו של המקלעים ושעם הנגח חולץ וכולי, הם התגלו כבר אז. איך טיפלו בהם? למה טיפלו בהם? בבעיות המקלעים? לא לי להחליט את העניין הזה. בכל אופן, אחרי שהפלוגות יצאו, אנחנו התארגננו לשיירה של החפק. שהייתה זחלם מגד, שאני הייתי אחראי עליו, של היה זחלם למודיעין, יחד עם יון פדר, שהיה בחור הרבה יותר צעיר מאיתנו אז, הפרש של שנה או משהו, נראה לנו ממש כמו ילד. הוא היה קצין המודיעין, היה איתנו יוני נוקד, שהוא היה השליש, והיה איתנו חכמוב, שהוא היה מ"פ מפקדה. השיירה כולה שאיתה נסענו הייתה, נדמה לי, או 3 או 4 כלי רכב, אליה צירפנו טנק שלקחנו אותו ממחנה נתן. עברנו דרך שם, שאמרו שיש טנק אחד מוכן, היה עליו צוות. אפילו אני לא בטוח שהיה צוות מלא. מתק היה בטוח ונהג כמובן בטוח, אבל לא זוכר אם היה עליו אפילו צוות. הוא נסע יחד איתנו ו... היה איתנו סיקס עם עוקב מטבח. זה הייתה השיירה. ואנחנו נסענו כך, בעצם עד טסה. הגענו לטסה בלילה. כבר חושך. ניסיתי ליצור קשר עם הגדוד, ענה לי הסמגד. לא היו לנו מפות, כך שלא יכולתי לדבר איתו בקודים. ואמרתי לו, אנחנו נמצאים איפה שאני שירתתי בסדיר, ושירתתי בסדיר בטסה, אחרי המחנה של היחידה הגדולה, לפני המחנה של היחידה הקטנה. עכשיו, הוא לא הבין אותי נכון, אני התכוונתי שזה אחרי מחנה מפקדת החטיבה בסדיר, ולפני מפקדת הגדוד, הוא הבין את זה, כאילו אני אחרי ברגפגפה ולפני טסה, ולכן הוא אמר לי, תמשיכו להתקדם. אגב, מה שהיה מפקדת הגדוד שלנו בסדיר, המקום הזה בטסה, הפך להיות המפקדה האוגדתית.
מפקדת האוגדה הייתה שם. שם היו ההכנות, שם היו הבונקרים, שם היו צומתי הקשר. ניכנס לזה עוד מעט. ואנחנו ממשיכים לנסוע לילה. על ציר הכביש. על ציר, לא. ציר שהלך לכיוון חמוטל. הציר שהלך לכיוון חמוטל, לכיוון ישמעאליה. את שמו אני לא זוכר כרגע. והתחלנו לנסוע. אנחנו מתחילים לנסוע, פתאום אנחנו מזהים בלילה טנקים שאנחנו עוברים אותם. אמרתי, רגע, רגע, רגע. לא תפקידנו להיות לפני התותחים. זה לא התפקיד שלנו. שלחנו חייל שיבדוק מי זה האנשים האלה שם. התברר שזה היה גדוד 410. והם אמרו, אתם לא ממשיכים להתקדם קדימה, כי קדימה אויב. עכשיו, הכביש הוא מאוד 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 צר, והיינו צריכים להסתובב עליו עם ה-6 מטבח, לרדת לחולות, הצלחנו. לקח לנו זמן, הצלחנו לעשות את כל הסיבוב הזה, ולפי ההוראה של עמוס, עלינו על ציר מבדיל, ונסענו דרומה. הגדוד היה על ציר מבדיל מדרום. במהלך הדרך הזאת נגמר לנו הדלק. נגמר לנו הדלק בזחלם, ונתקענו. כל השיירה הזאת, הארבעה, חמישה כלי רכב שהיו שם, נעצרנו, והתחלנו לטפל בלקבל דלק. עכשיו, מ"פ מפקדה היה אצלנו, אבל לא היה לו את הדרגים איתו. ותוך כדי זה שאנחנו עומדים שם, זה כבר בוקר, אנחנו חווים את התקפת המיגים על היאבה. הם עברו מעלינו, גם קצת ירו עלינו, והתקיפו את היאבה, את 511 זה היה נקרא. לא זוכר כבר את השם של המוצב הזה. של חיל אוויר. של חיל אוויר. אתה מדבר יום שני. יום שני על הבוקר. שמיני לחודש. שמיני לחודש בבוקר. עברה איזה מסעית עם חביות דלק, זרקה לנו חבית דלק, ואנחנו עם המשאבות הידניות מילאנו את הדלק לכלי הרכב. כן, היה עוד חוויה אחת שגם מופיעה פה בספר שעות. כשהיינו בטסה, בלילה, והתחלנו להסתובב לכיוון הגדוד, אז עוזי בן יצחק שואל את עמוס, איך הם יגיעו? אז הוא אומר לו, אל תדאג, יש שם כספית עם ביצים, הוא כבר יוביל אותם. כספית, קצין קשר, אני. האמת ששמעתי את זה ככה על ידי, רק הסמל מודיעין שהיה על ידינו, בני, פרץ בצחוק. והייתי יכול לשכוח מזה. רק שחודשים אחרי המלחמה, פונה אליי מישהו שהיה יחד איתי בקורס קציני קשר, והוא, תפקידו היה להאזין לרשתות הקשר. הוא אומר לי, זה אתה הכספית עם הביצים. אז זה העלה את הזיכרון מחדש, אבל זה אנקדוטה, זה לא חשוב. ירדנו. היה לך יתרון שאתה מכיר את הגזרה. כן. מהסדיר. כן, בהחלט. למרות שמעט מאוד נסענו בציר הכביש. נסענו על ציר הכביש שהלך עד ללקקן שם, אבל לא ירדנו לצירי הכביש וטרטור תוך כדי הזה, אבל כן, אני מכיר את הגזרה, אני יודע את המוצבים, טלוויזיה וכולי התעוזים. כן, אני מכיר את הגזרה. בכל אופן, אנחנו מצטרפים עם השיירה הזאת לגדוד שישב אז על חמדיה, ואנחנו יושבים במדרון אחורי, קצת אחרי הטנקים. ואז הגיעה הפקודה הידועה של גורודיש, שלוקח לנו את כל אוגדת שרון, מוריד אותה דרומה, התחלנו לרדת דרומה, ואחרי כמה קילומטרים, לא, צריך להסתובב חזרה, היו עמדות על חמדיה שהחזקנו בהם, ושכשחזרנו אליהם אי אפשר היה להגיע אליהם. בתקופה הזאת של השמיני לחודש, הטנקים עמדו על חמדיה למעלה, והורידו בהצלחה גדולה מאוד כלים מצריים. המצרים, כמו שאנחנו יודעים,
התקיפו עם המדפים סגורים, וגם התקשורת ביניהם כנראה לא הייתה מאוד טובה, כי מה שקרה זה שאנחנו אלינו בפלוגה אחת או שתיים, אדם על הדיונה למעלה כצופה, הוא זה שאיתר אותם, וכשהם הגיעו לאזור השמדה, הטנקים היו עולים, דופקים אותם ויורדים בחזרה אחורה. יש לי שאלה. אתה כקצין קשר גדודי, היה לך קשר עם החטיבה? בוודאי. בוודאי, בזחלם שלי, הזחלם מגד, היו לי מכשירי קשר, בשלב יותר מאוחר הם שימשו את השליש, אבל היה לי מכשירי קשר ואני ישבתי על הרשת הגדודית ועל הרשת החטיבתית ועל המחופ שהיה אז, מנהלה חילוץ ופינוי, והייתי נכנס באופן תדיר לרשתות של הפלוגות. יורד. כן, יורד לרשתות של הפלוגות. באופן תדיר, הם גם שמעו אותי כל הזמן, הם היו, כשהיה בא להם, הם היו קוראים לי ברשת הפלוגתית, ידעו שאני ענה. כך או אחרת. היה לך חד פס? היה, אבל אני לא חושב שהוא בכלל שימש. באופן ממשי, חד פס אני לא חושב ששימש. חד פס, תשמע, בכלל זה הרי לתקשורת, נקרא לזה בינלאומית, טווחים גדולים. זה לא, במלחמה הזאת הוא לא שימש, אני לא זוכר אפילו שהוא היה לי, זאת אומרת, הוא בכל מקרה לא היה משמעותי. זה היה היומיים הראשונים, ועכשיו אני נכנס רגע להתקפה על טלוויזיה. התקפה על טלוויזיה הייתה ביום שני אחרי צהריים, אם אני זוכר נכון, 8 לחודש. אני מודה פה שלא בטוח שאני הבנתי את תמונת הקרב. אני ישבתי על הרשתות, אני שמעתי את הפקודות, אבל לא בטוח שהבנתי את תמונת הקרב. כן, הבנתי שיש לנו הרבה מאוד נפגעים. הבנתי את זה מרשתות הפלוגתיות, לא ידעתי מי או מה ומה בדיוק קרה, אבל את זה הבנתי. והטנקים עלו אחורה חושך ירד, ואני יחד עם השליש מתחיל לעבור פלוגה פלוגה בשביל לראות מי ישנו בכלל. את המכה הכי קשה קיבלה פלוגה זין למתכוני. המפקד שלה היה מקיבוץ בערי, גיורא הן, היום קוראים לו גיורא עוז, שגם נפל בשבי. הוא רק חזר מחוץ לארץ, אני אפילו לא ראיתי אותו, עלה עם הפלוגה, הפלוגה התקיפה וחטפה מאוד חזק, והוא נפל בשבי, ונשאר קץ, חיים קץ, כסמך מ"פ שלו, ואנחנו מגיעים לפלוגה, אני ויוני, יוני ואני זה יותר נכון להגיד, מגיעים לפלוגה הזאת חבולה ממש, בהלם, בשוק, איך שלא תבנה את זה. וחיים קץ עושה מסדר נוכחות, ואנחנו, אני לא זוכר כבר כמה, אבל היו שם משהו כמו 13-14 נעדרים, שאף אחד לא ידע איפה הם, חלק מהם אגב, הצטרפו מחדש בהמשך הלחימה, הגיעו אלינו. הם ברחו משם ברגל וכו'. אז זה החוויות מהיומיים הראשונים. עוד שאלה יש לי, מה הקשר שלך עם המגד? היית קרוב אליו? לא לגמרי. הוא עלה לעמדות בצדק. דרש שאנחנו לא נהיה שם. אנחנו היינו בגמה לאחור, במדרון אחורי, במקום מוגן, כזה שאין עלינו אש ישירה. גם באותו יום לא חטפנו ארטילריה. ארטילריה חטפנו אחר כך, אבל באותו יום או באותם זמנים לא. לא היה עלינו אש ארטילרית. זאת אומרת, היה לך הרגשה שאתה כקצין קשר שולט בתפקיד שלך, בציוד? שאלה מצוינת, כי אחרי המלחמה
עשו לנו תחקירים, ובין השאר שאלו, האם התפקוד במלחמה היה כמו התרגילים, כמו שתרגלת? התשובה היא לא. חד משמעית לא. המצב הזה של מין חפק לבד, בלי בכלל, כל המחלקה שלי פרט לשני אנשים שהיו על הזחלמים, כל המחלקה שלי הייתה מאחור בכלל. כן, בכלל הם לא היו על ידי. וגם בתרגילים תפקדנו אחרת. בקיצור, זה לא היה דומה לכלום. מי תיקד מכשירי קשר? או, רגע, זה טוב מאוד השאלה הזאת. היו לי שלושה משקים פלוגתיים, סליחה שאני לוקח רגע את המשקפיים. כן, היו לי שלושה, ארבעה משקים פלוגתיים. אחד, חגי ניסים, אני בקשר איתו עד היום, הוא היה של פלוגה זין, היה איציק שמואלי, שהיה של פלוגה ח', היה בני נחמני, שהיה של פלוגה ו', והפלוגת חרמש, קראו לו אוזן הנרי, היא בכלל הייתה הרבה יותר מבוגרת מאיתנו. היא הגיעה אלינו כפלוגה כבר לגדוד, והם עבדו. אני לא רוצה למתוח ביקורת על אף אחד, אבל הם עבדו. הם היו שם, היה לי איזה בעיה קטנה באיזשהו מקום, אבל לא חייבים להזכיר אותה, שאחד מהם לא תפס בדיוק נכון את תפקידו. הוא בא אליי ואומר לי, שסמך ממפאים יגישו דוח תקלות. אמרתי לו, תגיד לי, איפה אתה נמצא? השתגעת? אנחנו במלחמה עכשיו. תעלה טנק, תברר אם יש בעיות. אתה תיזום, לא תשב ותחכה שיגיעו אליך. אז היו לי שלושה משקי קשר שהם עבדו. החטיבה התארגנה טוב מאוד עם הלוגיסטיקה. לא יודע איך. אני לא בתוך זה. הגיעו שני חבר'ה שהיו בימ"ח בסדיר, שני חבר'ה יותר צעירים. אגב, אחד מהם פגשתי באחד מכניסי החטיבה עשרות שנים אחרי זה. אז הוא הכיר אותי. שני חבר'ה צעירים בסדיר, מצוינים, שני טכנאים. הם הגיעו עם מסעית מלאת ציוד קשר. לא יודע מאיפה הם פירקו את הימ"ח, או אני לא יודע. והם היו מגיעים בתדירות די גבוהה. משהו כמו כל יום בערב או קרוב לכך, ואנחנו היינו עולים על הטנקים אחד אחד. אני ראיתי במהלך המלחמה בכל חניוני הלילה, וחניוני הלילה לא היו כמו שמתורגלים, כן, יורדים אחורה בשדרות, לא, הם היו קצת מצמצמים את הרווחים ועומדים בעמדות בלילה. ואנחנו, מוטי, קצין החימוש, ואני, קצין הקשר, ויוני, הרבה מאוד פעמים השליש, עולים אליהם טנק, לילה. כל מפקדי הטנקים הבודדים, המתקים, ראו אותי. אני עולה טנק בלילה ומברר אם יש בעיות, איזה תקלות יש, מטפלים בהם וחוזרים בחזרה אחורנית. במהלך היום לא היה התקשורת הזאת, כי הטנקים היו בעמדות, ולעלות עם זחלם שם, גם יהודה גלר אומר שיש בעיית מיגון. זה לא היה הגיוני. בעיית טווחים? לא. בעיקר עם מפקדת החטיבה? לא. לא הייתה לי בעיה של טווחים עם מפקדת החטיבה, אף פעם גם לא עם מפקדת האוגדה. לא הרגשתי אף פעם שאני במרחקים גדולים מהם ושאין לי תקשורת בגלל זה. לא היה. היו תקלות אחרות כשטנק נפגע וכולי, אבל היה נורא מצחיק. אירוע שאני זוכר אותו כמו אתמול. טנק נפגע, יורד ממנו מפקד הטנק לעלות למקום אחר. מה הוא לוקח איתו? את המקלט עזר. זה אדיר. הרי מקלט עזר יש רק מדרג ממם ומעלה. לא, הוא יורד עם המקלט עזר. נורא מצחן בעיניי, עובדה אני זוכר את האירוע הזה. הוא הולך מטנק לטנק על החול. לא שום דבר אחר, רק המקלט עזר יש לו ביד. כדי לשמוע את התדר הגדותי. או משהו אחר.
זה היה משהו. אז עכשיו, בלילה שבין יום שלישי לרביעי, אחרי שעשינו כבר את התנועה הזאת דרומה וחזרה, נעשה קצת שקט. אחרי ההתקפה על טלוויזיה וכולי, נעשה קצת שקט. ואז אני אומר למוטי, בוא נלך להתקשר הביתה. באמצע המלחמה, באמצע היום. הוא אומר לי, איך? אמרתי, תשמע, אני הייתי פה בסדיר, אני יודע איפה הצומת קשר. נתקשר הביתה. אנחנו מגיעים לשם, יש תור של חיילים, זה היה בתוך מרתף, והיו לו מדרגות כאלה רחבות, יושבים שם עשרות חיילים בתור. אמרתי, טוב, זה לא ילך, חזרנו בחזרה, בלילה אני אומר למוטי, בוא ננסה עכשיו, אולי עכשיו אין תור. נסענו לטסה, למקלט הזה, זה בונקר, בונקר כזה שבתוכו היה צומת קשר, זאת אומרת ששם התרכזו קבלים של טלפוניה. ואני פונה לטכנאי ששם מתפעל, ואני אומר לו, תסדר לי טלפון הביתה. קודם נתתי, אומר לי, כן, פה, שם, אמרתי, עזוב, יש פה קו חיוג, אני יודע, אני שירתתי פה בסדיר, יש קו חיוג, תחייג. והוא קודם חיבר את מוטי, ומוטי עשה שיקול, האם הוא מתקשר להורים שלו, בסוף הוא התקשר לחברה שלו, נגבה, שאחר כך הוא התחתן איתה ואחר כך גם התגרש. אז הוא התקשר לנגבה, ואני התקשרתי לקיבוץ, ובקיבוץ היה תורנות. של מי שישב על יד הטלפון 24 שעות, אמרתי שאני בסדר, שימסרו דרישת שלום להורים, יש עוד אנקדוטה. זו הפעם היחידה שניצלתי את תפקידי כקצין קשר בשביל להתקשר הביתה. בסוף אותו שבוע הורידו אותנו לציר מבדיל להתארגנות. ישבנו, היו גם, זאת אומרת, טיפלו בטנקים, והיה גם, הופענו לפני החיילים לדבר איתם על מה המצב, מה עשינו. היינו בהתארגנות של משהו כמו 24 שעות, יכול להיות שאפילו יותר. תוך כדי ההתארגנות הזאת, חלק מהתפקיד, זה הגיעו טנקים מתיקון, צריך היה לזווד אותם, צריך היה לראות שהם מיוצבים על על התדרים הנכונים וכולי. זה עשינו אני ומשקי תנקים. הקשר שאיתי לכל האורך. עוד אירוע אחד שאני זוכר אותו בתוך העניין הזה, זה, אני אכנס לכמה אירועים אישיים. האירוע הראשון שאני זוכר, לא בהכרח הוא היה הראשון מבחינה כרונולוגית, זה היה כשהתאגד שלנו פינה את החללים של הצנחנים. אני הגעתי לתאגד, אומר יהודה גלר שמי שפינה זה דוד גלזר עם פלוגת חרמש שלו. אני לא מפקפק במה שהוא אומר, רק אני זוכר שעשתה את זה גם הפלוגת חרמש שלנו עם גדעון. למה אני זוכר את זה? כי הוא הגיע עם הזחלם שלו, עם אלונקות, עם הרוגים על המכסה מנוע. זה היה בחווה הסינית. בחווה הסינית. שכבר נעתם לכיוון הצליחה. אני לא בטוח, אני חושב שזה היה עוד יום לפני. לא, אבל הכיוון היה לכיוון הצליחה. כן, אבל זה לא היה בתוך זה, זה היה אחרי שהחווה הסינית לא נכבשה, פינו משם את ההרוגים, זה היה מחזה קשה מאוד, קשה מאוד. אלונקות אחת על יד השנייה, מכוסות בסמיכות, ילדים בני 19, משהו כזה, זיהינו שזה צנחנים לפי צבע הנעליים כמובן, האדומות, וזה היה קשה, זה היה קשה מאוד. שוב, בלי מעורבות רגשית, אתה עדיין לא נותן לעצמך דין וחשבון מה בעצם בדיוק אתה עושה. אבל אתה שם, ואתה עוזר בפינוי,
בכל דרך שאתה רואה לנחוץ. באחד מהחניוני לילה, ושוב, אני לא זוכר להגיד באיזה יום זה היה בדיוק, עלינו אל הטנקים, עלינו לטנקים, ואומרים לנו אנשי, ואני עובר כמובן מטנק לטנק, כשאני מגיע לטנק מסוים, הם אומרים לי, תשמע, הטנק הזה שעל ידינו, יש בו גבייה, אין לך מה לעלות בו. טוב, אני לא עולה, ממשיך מטנק לטנק, למחרת בבוקר גררו את הטנק הזה, או עוד בלילה, גררו את הטנק הזה אלינו, איפה שעמדנו במפקדת החטיבה, וצריך היה להוציא את, את מי שישנו שם. היה שם בחור בשם חן ציון יהודה, ותכף אני אגיד איך אני יודע, כי הרי לא הכרתי אותו, היה גדוד מאוד צעיר, ובוודאי לא הכרתי את כל אנשי הצוות. אנחנו מוציאים אותו, הוא היה מרוטש, היה קשה מאוד להוציא אותו מתוך הטנק, מי שהוציא אותו זה אנשי התאגד ואני, וכשהוצאנו אותו ושמנו אותו על אלונקה, יוני נוקד כותב, חן ציון יהודה זוהה על ידי חיים כץ, אני זוכר את הפתק, הוא שם את הפתק על השמיכה שכיסתה אותו. עכשיו, למה אני מספר את כל הסיפור הזה? כי לאחרונה התגלה לי סיפור בהקשר הזה. אי בי רותם, שהיה ממם, נפצע, פונה לבית החולים, הוא כבר היה נשוי עם ילדה קטנה, וברח מבית החולים, והחליט שהוא חוזר אלינו. הוא חוזר אלינו, מגיע לרפידים, זה אני יודע מ-AB, מגיע לרפידים, שואלים אותו מי אתה, הוא אומר AB רותם, הם בודקים באיזשהו רשימות ואומרים לו, אתה מת. הוא אומר, מה מת? הנה אני פה. לא, הם אומרים לו, אתה מת ואתה קבור בבארי. הוא נסע איתם לבארי, פתחו את הקבר, והוא מזהה שם את חן ציון יהודה. איך הוא מזהה אותו? לא יודע, אולי כדאי לשאול אותו, אבל מה שכן קרה, למה הם הגדירו את אייבי כהרוג? משום שתוך כדי הפגיעה בטנק, הדיסקית שלו של אייבי עפה ממנו ונדבקה לחזה של חן ציון. אז כשהם מצאו את הדיסקית על חן ציון, היה כתוב שם אייבי, הם החליטו שזה הוא. למרות שהיה זיהוי ויוני כתב, אני זוכר את הפתק, עליו. אז זה עוד חוויה אחת מתוך העניין שחלקה נעשתה הרבה יותר מאוחר. עוד שאלה. איך היה מערכת שלך מול המגד ומול הסמגד? אנחנו כל הזמן דיברנו. כל הזמן דיברנו. אני לא הייתי צריך להיכנס לרשתות במהלך היום או במהלך הקרב. זה, לא הייתי צריך לעשות את זה. מקסימום ללמוד מה קורה, אבל היה כל הזמן תקשורת בינינו, כל הזמן, הם שמעו אותי, אני שמעתי אותם, גם אני לא יכול להגיד שידעתי כל הזמן את תמונת הקרב, כמו שאני אומר, כשבהתקפה על טלוויזיה, כשאוזי הוא עף מהטנק שלו, אני לא ידעתי את זה, זה נודע לי הרבה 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 אחרי זה, אבל בגדול היה תקשורת, הקשר עבד לכל אורך הדרך, לא היה מצבים של, שאני יודע על טנק בלי קשר. לא יודע, אני בטוח היו, אבל אני לא יודע מזה, כי כשהיה, טיפלנו בזה מיד. תגיד, בזחלה, היה מישהו שכתב יומה מבצעים? בני, הסמל מודיעין, אבל אני לא בטוח שהוא עשה את זה בצורה רציפה. אני לא בטוח, אני זוכר שהיה אירוע כזה, הוא אגב גר היום בארצות הברית, אני לא זוכר שנעשה יומן מבצעים בצורה הזאת. שוקה כתב יומן וזה בעצם המסמך שלפיו אנחנו משחזרים מה הגדוד עשה מעבר לזיכרון האישי. אני לא זוכר שנוהל בצורה הזאת יומן מבצעים, לא זכור לי. עכשיו אני רוצה לדבר על עוד חוויה אחת.
שוב, אני לא יודע לאגן את זה בדיוק בתאריך, זה היה באזור הכביש 55, אל תתפסו אותי בזה, זה יכול היה להיות גם באיזשהו מקום אחר. הרבה מאוד במהלך היום, אני שהיתי באזור התאגד. למה? כי זה היה מרכז ההתרחשות. חוץ מזה, לא יודע, אולי צריכים אפילו עזרה כזאת. אני מגיע לאזור התאגד, אומר לי הרופא החטיבתי, אני לא זוכר כרגע את שמו, מראה לי על חייל ואומר לי, הוא ארטיסט. אני זוכר את זה כמו אתמול. הוא ארטיסט, יושב חייל על דיונה, לבד, אומר, אין לו כלום. אני בא אליו, אל החייל הזה, ואני מתיישב על ידו ואני שותק. לא אמרתי כלום. ישבתי ושתקתי רק על ידו. בנקודת זמן מסוימת הוא מסתכל עליי ואומר לי, כספית ופורץ בבכי. אומר לי, הוא היה תותחן, רואה דרך הפרי טלסקופ, כלומר מאוד מקרוב. הוא אומר, טנק של חברים שלי מתפוצץ לי מול העיניים וממשיך לבכות. אין לי הכשרה של פסיכולוג ושום דבר אחר, רק ישבתי והקשבתי ועוד הקשבתי ועוד הקשבתי. ואחרי זה אמרתי לו, תשמע, מה לעשות, אנחנו במלחמה על הקיום וצריך. מוכרחים לחזור לטנק ומוכרחים להמשיך להילחם. עכשיו, אפשר לומר שזה לא פייר, כי מה אני? אני לא עולה על הטנק. אני לא נמצא בקו האש הראשון, נקרא לזה ככה. ומה זכותי ללכת להגיד לו, אדוני, לך תסכן את חייך מחדש. והמשכנו לדבר. עכשיו, אני זוכר בוודאות שהמשכנו להתכתב בגלויות בהמשך המלחמה. לא זוכר היום את שמו. לא זוכר היום את שמו. יוני ניסה לזהות לי אותו ולא כל כך הצליח, חשב שזה היה הנהג של עוזי בן יצחק. לא, זה לא מתאים לתיאור. אני זוכר את הבחור הזה, אני זוכר איך הוא נראה, ואני זוכר שהמשכנו להתכתב במהלך המלחמה. כלומר, הוא כתב לי גלויות, אני החזרתי לו גלויות. לא יודע, לא יודע מה עלה בקורא לו. לא הכירו את התופעה. אני יודע. לא הכירו. אני יודע. התאגדים לא הכירו את התופעה של אלם קרב מיידי. כן, זה נכון. זה אחד מהדברים שבסך הכל התחיל צהל להכיר בו במלחמת לבנון. זאת אומרת, תקרא לזה 9 שנים אחרי. התופעה בהחלט לא הייתה מוכרת. עובדה שהרופא אומר לי שהוא ארטיסט. טוב, זה השאיר בי רושם. זה השאיר בי רושם, וכשאני נזכר בזה היום, או כשנזכרתי בזה, זאת אומרת, לא יכול להגיד ששכחתי, אבל כשאני משחזר לעצמי את הדבר הזה, זה מעלה לי דמעות. לא אז. אז אתה מרוכז מטרה. מוכוון מטרה. אבל היום, כשאני חושב על העסק הזה ומשחזר אותו, זה לא נותן לי מנוח. ואני אומר, אני לא יודע מי החייל הזה, ואני לא יודע מה גורלו. לא יודע. אני לא בתוך זה. לא יכול גם היום. אין לי שום, אתה יודע, עוגן שאפשר ללכת לחפש אותו משם. אז זה היה הקטעים האלה. עכשיו, שוב, יש עוד אירוע אחד, מעניין כשלעצמו. כשאבי חוזר מבית החולים, הוא הגיע אליי בלילה, והוא אומר לי, תיקח אותי לפלוגה, לחרדון. ואני חשבתי, הייתי משוכנע שאני יודע בדיוק איפה הם. כי בסך הכל זה כבר היה לילה, אני שם אותו על הג'יפ, ושנינו נוסעים להביא אותו לחרדון. אנחנו נוסעים לאורך ציר הכביש על יד התעלה, זה הכביש. זה לקסיקון. אנחנו נוסעים על לקסיקון.
ואנחנו עוברים את צומת טרטור לקסיקון, ששם 407 נדפק קשות. ואנחנו עוברים על יד טנקים פגועים ושרופים שלנו ושל האחרים, גביעות על, על החול שלנו ושלהם. ואנחנו ממשיכים להתקדם צפונה. ואייבי אומר לי, אייבי הוא נווט מעולה, הוא מרגיש את השטח. יש כאלה שהם מרגישים את השטח, הם לא צריכים לא מפה ולא שום דבר. והוא אומר לי, אתה בטוח שאנחנו בדרך? אני אומר לו, כן, זה עוד קצת. אנחנו ממשיכים, נכנסנו לתוך המתחם של מיסורי, עליו, על הכביש. בנקודת זמן, נקודה מסוימת, הוא אומר לי, לא יכול להיות. מסובבים את הרכב, חוזרים בחזרה, לא עלינו כלום. היה לנו הרבה הרבה יותר מזל משכל. אני רואה את אייבי כמי שהציל אותי ואותו בהקשר הזה. פשוט הם כנראה היו בשוק מוחלט שם, שנוסע ג'יפ בודד בשטח על הכביש. אז צריך להודות לו, לאייבי, שהציל את חיי שם. עכשיו אני רוצה לספר על אירוע שהיה כשהיינו בכביש 55 חטפנו הפגזה מאוד רצינית. יונה שטרסבורגר, שהיה הסגן של אידו, עמד עם טנק על ידינו ואמר, חבר'ה, כולכם לתוך הטנק. נכנסנו לשם, אני כבר לא זוכר כמה אנשים, סגר עלינו את המדפים. היינו בטח איזה 10, 11, 15, 12 איש בתוך הטנק, בתוך הצפוף צפוף, בתוך הצריח, עד שההפגזה תיגמר. באותה הפגזה נהרג לנו הרסג, ונהרג לנו הממם חטג. שניהם נהרגו באזור הזה, בהפגזה הזאת. ואנחנו, נגמרה ההפגזה, יצאנו החוצה, ממשיכים לתפקד. אני זוכר עוד אירוע אחד מעניין, כשמוטי ואני נסענו יחד עם פלוגה, יחד עם מחלקה טכנית של אחת הפלוגות, ולא גמרנו את כל הטיפול בלילה, וחזרנו ביום. וכשאנחנו מגיעים באזור הכביש 55, מתחיל עלינו הפגזה נוראית. כנראה שאיזשהו קטק מצרי ראה אותנו, לא אותנו, את הרכב שלנו, אלא בכלל היה שם הרי כמות אדירה של כלי רכב. והתחילה שם ההפגזה, מוטי מנסה לעבור את הצומת באיגוף מצפון, והפגזים מתחילים לנחות באזורנו, ואז הוא אומר לנהג אחורה, כמו שהוא אומר לנהג, נהג זחלם, הוא אומר לו אחורה, מתפוצץ פגז מאחורינו, והרסיסים פוגעים בזחלם, והחול מואף פנימה. וברור לך שכולם בשוק. אני אומר לנהג, סע הלאה אחורה. פגז לא נופל פעמיים באותו מקום. אנחנו יודעים שזה לא נכון, אבל בתור אמונה זה בסדר. נסענו אחורה ועקפנו את הצומת הזאת באיגוף הרבה הרבה יותר גדול, חזרנו למקומנו. עכשיו אני רוצה לספר רק עוד אירוע אחד שהיה לפני הפסקת האש. הפסקת האש הייתה אמורה להיכנס ב-6-7 בערב, משהו כזה, כבר היה חושך. ואני הייתי עם הכלי רכב של המפקדה על ציר לקסיקון, מציר טרטור לכיוון צפון. זה כבר היה אחרי הצליחה, כן? אבל אנחנו עמדנו, קיבלנו את שיירת הדרגים אלינו, דלק, תחמושת קלה, פגזים ועוד ציוד שהיה שם, הם התארגנו במסעיות, אנחנו מסמים את המסעיות לאורך הציר, בניצב לציר, במרחקים, זה מזה,
מחכים שהטנקים ירדו מהעמדות, הם היו יורדים אחד אחד, שניים שניים, מצטיידים, מזדבדים ועולים חזרה לעמדות. מי שניצח על הפעולה הזאת היה סמחת, מישקה מקיבוץ גיניגר, אדם מבוגר בהרבה מכולנו, אבא טוב כזה, והוא באמת תפקד מאוד בשקט, מאוד בקור רוח לאורך כל העניין הזה. ואנחנו מסדרים את השיירה ומתחילה הפגזה. אז אני מבקש ממישקה, סמחת, אומר לו, אני רוצה לרדת דרומה. אין סיבה שאני אעמוד פה ואחטוף הפגזה, נרד דרומה. הוא אומר לי, בסדר, מושר לך. אני לוקח את כמה כלי רכב שהיו איתנו יחד, אני חושב שזה היה שני זחלמים ונונון, משהו מהסוג הזה, ואנחנו מתחילים בדרכנו דרומה. לצאת מאזור ההפגזה. תוך כדי שאנחנו נוסעים דרומה, אנחנו שומעים פיצוץ אדיר ופטריה אדירה של אש מצפון לנו. זה היה הסקד היחידי שנפל במלחמה, שם על שיירת הדרגים. אני מרים קשר למשקה ואני שואל אותו, מה המצב? צריך עזרה? הוא אומר לי, צריך נהגים. אמרתי לו, אתה רוצה נהגי מסעיות או כל מי שיודע להחזיק הגה? לא, אומר לי, כל מי שיודע להחזיק הגה. ואז אנחנו נוסעים, אני והמחלקה שלי, המחלקה, לא היה לי מחלקה, כמה אנשים שהיו סביבי בתוך הזחלם, מתחילים לפנות את המסעיות האלה מדרום לצפון. את הדרומית ביותר, לוקחים אותה דרומה, זה מסעיות חלקם אזרחיות, אין לי רישיון ג' אבל הנעתי, כולנו הנענו את המסעיות. הייתה שם מסעית אחת של תחמושת נקל שהתפוצצה, והכדורים עפים. והתחלנו לפנות את המסעיות. את המסעית הקרובה ביותר למסעית המתפוצצת אני פיניתי. לא שמתי את זה אף פעם על החיילים שלי, אני פיניתי, עליתי עליה, הנעתי אותה. על ידך, מסעית מרחק של 10 מטר, 15 מטר, מתפוצצת מסעית. אבל התחלנו לנוע עם זה דרומה. לא היינו היחידים שעסקו בנושא הזה. גם המ"פ מפקדה שלנו, חכמוב, עם הנונון שלו, רץ שם לפנות, אבל הם פינו מה שמצפון לפיצוץ. כי כשאני שאלתי את מישקה, מה התוצאות? הוא אומר, יש שם שני פצועים קל. מה שהיה ממש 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 לא נכון. אבל קשה להאשים אותו בכאוס הזה, קשה להגיד שהוא ידע מה קורה. חיכינו למחרת, הוחלט לא לתחמש ולזווד באותו לילה, ורק למחרת עשינו את הפעולה הזאת מחדש. החזרנו את המסעיות למקום, הטנקים ירדו, התחמשו. עכשיו, אני לא יודע להגיד היום, אני כן יודע. אני כן יודע שההתקפה שהייתה של ציר שיף, של גדוד 410 ואנחנו, מצד מזרח של ציר לקסיקון, הייתה קשה מאוד. מה שנקרא... מיסורי. מיסורי. כן, מה שנקרא התקפה על מיסורי. אם אני זוכר נכון, ואני חושב שאני זוכר די טוב, החטיבה גמרה את המלחמה עם 17 טנקים. יצאנו עם 110. החטיבה גמרה את הקרב הזה עם 7 טנקים. שני גדודים, גדוד אחד עם 6, גדוד אחד עם 7 ושלושה טנקים אחת. זהו. הגדוד שלכם נפגע קשה? גם הגדוד שלנו נפגע. עוזי, צריך לדבר איתו על זה, אני לא יודע להגיד לך היום כרגע מספרים, אבל אני זוכר חד משמעית שהגדוד גמר עם כ-7 טנקים את המלחמה. זה מה שהיה. ואנחנו עקבנו אחרי זה, כי היה, כל ערב ביקשו מאיתנו דיווח מהאוגדה, כמה טנקים יש. וזה הרי אינפורמציה כביכול חסויה, סודית.
אבל ההנחיה הייתה, לא, תדברו בקודים, תגידו תטים, שבעה תטים, שישה תטים, זה היה הקוד. כמובן שזה לא מסתיר כלום, אבל הטענה שלהם הייתה שהם עוברים כל כך הרבה רשתות, שגם אם האויב מאזין, יהיה לו קשה לצבור את המידע הזה. כל יום היינו מעבירים דיווח כזה. עכשיו, היו כמה מקרים שהמפמים לא כל כך רצו לתת לנו את התשובה הזאת. לי ולמפה המפקדה. אבל הסתדרנו. קיבלנו אותם, העברנו את הדיווחים האלה. זה רק זכור לי בתור אנקדוטה. נגמרה המלחמה איפה שהיא נגמרה. אנחנו כמובן גמרנו את המלחמה הזאת בצד המזרחי של התעלה, לא בצד המערבי. לא צלחתם. לא, לא צלחנו בזמן המלחמה. ואז, וקשה לי שוב להגיד לך בדיוק תאריך מדויק, הגיעה יחידת סנטוריונים מרמת הגולן להחליף אותנו בעמדות, אז ורק אז צלחנו. זה היה כבר כמה ימים, סליחה? זה היה כמה ימים אחרי הפסקת האש, לא יודע להגיד לך כמה. אבל את זה אני זוכר בוודאות, הגיעה יחידה של סנטוריונים, אני ידעתי מה זה סנטוריון, הייתי הרי איתם בסדיר. והם החליפו אותנו ועברנו מערבה. את הגדוד? את הגדוד. שיקמו? כן, הגדוד השתקם, תכף אני אסביר גם איך. ושוב, אולי אני לא הכתובת הכי טובה להגיד את זה, אבל כן, אנחנו קיבלנו טנקים משיקום, מתיקון, מכל מיני, וגם חיילים, מכל מיני יחידות שנפגעו, כל מיני כאלה, והגדוד שהוקם בגדה המערבית, אנחנו היינו כבר גדוד. שלוש פלוגות, לא יודע להגיד לך כמה טנקים בכל אחת, אבל אנחנו היינו משוקמים לגמרי. איפה העובדה? כן, עוד אירוע אחד, סליחה שאני קופץ. יש עוד אירוע אחד שאני זוכר אותו מאוד קשה. כשאני הייתי בסדיר, דוד גלזר היה מפקד החרמש, ודובה לגרנק היה סגנו. בסדיר, ב-79, בפלוגת החרמש, והם החזיקו מוצבים. הכרתי את שניהם, אפילו יחסים חבריים. שניהם, אגב, דתיים, אני לא, אבל זה היה. ובתוך כדי המלחמה, אומר לי זמיר, הקשלח, או לא זוכר מה היה תפקידו בחיים, שגם דובה לגרנק וגם דוד גלזר נהרגו. הוא היה בשוק, עושה לי ככה עם היד, הכרנו אותם מסדיר. זה לא נכנס אליך. זאת אומרת, זה מגיע לתודעה וזהו. זה לא עושה שום דבר כזה. עכשיו, אז עברנו לגדה המערבית, צלחנו על גבי גשר הגלילים. אני לא זוכר שצלחתי אי פעם על גשר הרפסודות. צלחתי כן על גשר הגלילים, והרבה יותר מפעם אחת. והתמקמנו בבסיס טילים, קצת מדרום לאיסמעיליה. שם ישבה מפקדת הגדוד, בתוך הדטקים האלה של הבטון. ואני זוכר, זאת הייתה תקופה של מעין מלחמת התשה, ואני זוכר אותה מצוין, כי היה לי כלל. ברגע שמתחילה ההפגזה, אני עולה על רכב ונוסע. הרי נונון בודד הוא לא מטרה ארטילרית. לא הירו עליי ארטילריות. אז אני ניצלתי את ההזדמנות הזאת. כל פעם שהתחילה הפגזה, לקחתי איתי עוד איזה קשר אחד או שניים, ואנחנו יוצאים לשטח לתקן קווים, כל מיני. זו הייתה תקופה שזכורה לי די בכיף. מה שעמד לרשותי גם היה הג'יפ
של המגד, ואני עשיתי איתו טיולים. עליתי איתו להר מעל פעיד, איך הוא נקרא? ג'ניפה, בדיוק. עליתי איתו על ג'אבל ג'ניפה, ירדתי איתו עד לעמדה הכי דרומית שהייתה לנו, אבס, איך זה היה נקרא שם, מדרום לסואץ. נמל הדביה. כן. ירדתי עד לשם בטיולים. אני עם קשר, לא היה לי מה לעשות מעבר לזה, אבל טיילתי, אני זוכר את זה כתקופה נורא נחמדה. עכשיו, כשנגמרה המלחמה וקיבלנו את פלוגת, את פקודת הנסיגה, הפרדת הכוחות, וחזרנו בחזרה לסיני, ונסענו על אותם זחלים, אותו הדבר, עד לצאלים. ובצאלים עשו לנו אימון גדודי. אני רוצה לומר שאני אז ראיתי את הדבר הזה כמיותר בכל רמה שהיא. אנחנו היינו אחרי משהו כמו 150 ימי מילואים רצופים, אנשים שהפסידו לימודים, אנשים שהפסידו עסק, שאני כבר לא מדבר על כל הדברים האחרים, וזה היה נראה לנו, לי לפחות, כניצול של תקציב הביטחון הפתוח. יש תקציב ביטחון פתוח, יאללה, עושים אימון, שפכנו שם אש בכמויות שאני לא זוכר באף תרגיל קודם. באף תרגיל קודם את הסיפור הזה. ובסופו של האימון הזה, הגיע אל ג'קי אבן, עולה לרשת הגדודית, ואומר, תרגיל יפה מאוד, שליטה יפה מאוד בכוחות, משהו כזה. אז אידו מור, שהוא היה מ"פ, אומר לו, צריך שכל החיילים ישמעו את זה, לא רק המפקדים, כי זה רשת גדודית, רק המ"פים. והוא נהנה לאתגר, ואסף את כולנו על יד העץ הבודד ברוג'ום, בטח אנשים של השריון יודעים על מה אני מדבר. זה מקום ש... עשו בו הרבה תרגילים קודם, בצאלים, שם הוא אוסף את כל הגדוד. אני יש לי כלל, אני לא יושב עם הקצינים, אני יושב בתוך החיילים שלי. ישבנו שם, והוא בא, מופיע לפנינו, ואומר, אני אמרתי שהיה תרגיל מוצלח, והייתה שליטה טובה בכוחות, ואמר לי אחד המפקדים שאני אגיד את זה גם לכם, אז הנה אני בא ואומר את זה גם לכם. ואז הוא אומר, מה דעתכם על התרגיל הזה? ונעשה שקט. ואז הוא פונה אליי, קצין, הוא אומר לי, כבר קיבלתי את דרגות הסרן אז, והוא אומר לי, תגיד אתה. אמרתי לו, לא כדאי לך, כי אני אגיד שזה היה תרגיל מיותר. אז הוא אומר לי, לא, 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 תגיד אתה, הם, הגדוד, לא מכירים אותך, אני מכיר. מאיפה? אמר. אז אני קם ואומר בדיוק מה שאמרתי לך, שאני רואה שהתרגיל הזה היה מיותר, כי אין צוותים אורגניים, לא הופקו לקחים של תורת הקרב, איך נלחמים? אין תרגולות חדשות, סתם ניצלו פה תקציב ביטחון פתוח. ואני מתיישב, אומר, מי עוד חושב כמו קצין הקשר? כמה עשרות הרימו ידיים. הוא אומר לי, יש לך מנהיגות שלילית, בסדר. עכשיו, אני רוצה קצת לחזור בי בעניין הזה. התברר לי שהאימון הזה היו לו עוד מטרות. המטרה הכי חשובה שלו הייתה לראות האם הגדוד שסבל כל כך הרבה עבדות בכלל מתפקד. ואם זאת הייתה המטרה, והיא הוכחה שהגדוד תפקד, לכל אורך הדרך, אני חוזר בי. זה היה שווה את האימון. היה לכם מגד כל רצף המלחמה. כן, עוזי. אותו מגד. אותו מגד, עוזי כל המלחמה. לא, לא. הוא נפצע קצת? כן, אבל הוא לא פונה. כן, היה מגד כל המלחמה, מתחילתה ועד סופה. נכון הוא שאני לא הכרתי אותו, כי הוא לא הופיע לנו לפני המלחמה.
הפעם הראשונה שבכלל שמעתי אותו ואחר כך פגשתי אותו, זה היה במלחמה. הסמגד היה בהקמת הגדוד לכל אורך הדרך, עמוס. אז את עמוס הכרנו כמובן טוב יותר. אבל עוזי היה המגד, כל מילה טובה שנגיד עליו נכונה. הוא עשה את, הוא שמר על קור רוח, הוא שלט יפה בדברים, הוא גם, למרות שהוא בא מצנחנים, הוא הוכיח הבנת שריון מצוינת. זה מה יש לי. אני אשאל אותך שאלה. כן. איך השפיע המלחמה על המשך חייך? שאלה טובה. תראה, לפחות תקופה מסוימת היא איפשהו הודחיקה. הודחיקה. אני חזרתי ללימודים, לזכותה של אוניברסיטת חיפה צריך להגיד שהם הכינו את עצמם לקבל את כל החיילים האלה ללימודים. קודם כל לכל אורך המילואים האלה אנחנו קיבלנו הביתה חומר של סיכומים של השאלות, של השיעורים, ואחר כך הם התארגנו לסמסטר קיץ שנתן לנו את כל מה שהפסדנו בדרך. זה צריך להגיד ממש לזכותם. אז הייתי עסוק בלימודים, וכשגמרתי את הלימודים, התחברתי עם רותי וחזרנו לקיבוץ, והמלחמה הזאת הייתה בצד. כן, שירתנו במילואים, באופן מאוד אינטנסיבי אחרי זה, בצורות שונות, גם בתרגילים, גם בתעסוקות, גם בכל הדברים האלה. נקשר קשר מאוד טוב, וזה טבעי, ביני לבין החיילים שלי והקצינים של הגדוד, ורובם הם חברים שלי עד היום, בצורה יותר אינטנסיבית או פחות. אבל אני לא יכול להגיד ששיניתי את אורח חיי בגלל המלחמה. כן, זה השפיע עליי בשלב הרבה יותר מאוחר, כשהייתי ביחידת בום, בקרה ומעקב, והלכנו לבדוק ימחים של חברות, של חטיבות, יחידות אחרות. אני תרגלתי אותם בכל כזה בום, אמרתי, עכשיו מגייסים אותך, מה אתה עושה? והוכחתי להם אחד אחרי השני שהם לא מוכנים. אמרתי, תראה, יש לך מי שאחראי על הוראות הקשר, אני התרכזתי בקשר, יש מי שאחראי לחלוקת הוראות הקשר, הוא לא יהיה פה. כך בחשבון, הוא לא יהיה פה. הרי נדיר שאני מבצע גיוס חירום, ושכל מי שאתה מצפה יהיה פה. אז בדיוק אתה צריך לעבוד הפוך. אתה צריך לעבוד כך שלכל אחד מבעלי התפקידים יש לפחות ממלא מקום אחד. לפחות שידע לעשות את העבודה. ועשיתי להם את התרגילים האלה, כל פעם שהייתי בבקרה ובמקב, אמרתי, אני לא יודע איך אתם. אני, יש לי את מלחמת יום כיפור. ואני יודע שמאפס היינו צריכים לזוז. אין זמן להתארגן. ואז אתה צריך לראות שאכן אתה באמת מוכן שהערכות מסודרות, שאתה זה... אני לא מדבר על זה, כי היה שלב שחבר'ה התחילו להגיד, רגע, על מה אני חותם? מתחותמים. אז מישהו אמר, השתגעת המלחמה, קח ותלך מפה. מצד אחד זה נכון, מצד שני, אתה צריך להקפיד שאתה תיקח את מה ששלך, כי אחרת אחרים לא יהיה להם. יש פה, זה השפיע עליי מבחינת התפיסה. תראה, אני המשכתי לשרת כקצין קשר גדוד, עוד הרבה שנים. הייתה אנקדוטה אחת שכבר כשהייתי בקיבוץ אחרי הלימודים, יום אחד אני נכנס למזכירות הטכנית, אומרים לי, יש לך טלפון. השאירו לי מספר טלפון, אני מתקשר, מסתבר שזה היה של אוגדת 90, שהיא ישבה בנאורה, צד שני של, של גבעת המורה. והציע לי שם המפקד, קצין הקשר האוגדתי, בוא תבוא להיות אצלי קצין קשר חטיבה. אני אומר, אני לא רוצה. טוב לי בגדוד, אני מכיר את החיילים שלי, אני לא מחפש קריירה צבאית,
לא, לא הלכתי לשם בכלל. שלב יותר מאוחר, אמנון מרתון, שהיה מגד ואחר כך מחת, קרא אותי אליו ואמר, אני רוצה שתיכנס להיות קצין קשר חטיבה, כי הקצין קשר חטיבה חיים רדין, שהיה גם הקצין קשר שלו במלחמה או במשהו אחר, חתם קבע והמשיך בקריירה צבאית, גם כן הגיע עד לדרגת אלוף משנה ונפטר מסרטן בגיל מאוד צעיר. אז הלכתי להיות גם קצין קשר חטיבה בחטיבה שלנו בשנת 82. זאת אומרת, אני הייתי כעשר שנים קצין קשר גדוד, ואחר כך בערך עשר שנים קצין קשר חטיבה. תרצה, זה ההשפעה של המלחמה. איך? המשכת במילואים? כן. עד השחרור. המשכתי במילואים אחרי שעשיתי תפקיד קצין קשר חטיבה, ובעצם יצא מצב שכל החיילים שלי כבר היו קרוב לגיל 40, זה היה היות, וכשהקימו את החטיבה, הקימו אותה בשכבת גיל מאוד הומוגנית. אז הלכתי להיות תקופה מסוימת בבקרה ומעקב, ואחרי זה הייתי קצין קשר בעורף צפון, במחוז צפון. המשכתי עד גיל 51-52 לעשות מילואים. גם בתפקיד הזה. אנחנו מסכמים? אתה רוצה, נסכם. אני אגיד לך ככה. היה מעניין מבחינת המבט של איש קשר על מלחמה. כי אנחנו מתמקדים באנשי הטנקים, באנשי החי"ר. יש ספר שכתב יוני נוקד, שהוא בעצם עלינו, על הדרג א' הזה. דרג א' אחד. דרג א' אחד, ואיך תפקדנו במלחמה. אתמול דיברתי איתו, הוא אמר לי, תראה, אתה צריך להדגיש דבר אחד, שהגוף הזה שלנו, קצין החימוש, אתה קצין הקשר, אני קצין השלישות, והמפה היא מפקדה, אפשרנו לגדוד להמשיך לחיות במשך כל תקופת המלחמה. זה נראה לי קצת בומבסטי, אני לא מתכחש לזה, אבל תראה, אני בורח מגבורה, כל הזמן מנסים לזרוק עלינו גיבורים. אני לא אוהב את זה. אני לא עשינו שום דבר שהוא לא במסגרת תפקידנו, לא... אתמול בכנס אמרו שברגע שמדברים על גבורה, מדברים גם על תפקוד גרוע. כן, כי התפקוד הגרוע או תפקיד לא נכון, גורר גבורה. כמו שאמרנו, או צלש או טרש. אבל אני לא אוהב את המושגים האלה. אני הרגשתי שאני עושה מה שנחוץ, אני הרגשתי שאני נותן מעצמי, ממה שאני יכול לתת. זהו, לא חושב שחרגתי מהדברים האלה. המשפחה, טוב. אז אני נשוי משנת 77, יש לי שלושה ילדים. שלושתם אקדמיים, שלושתם קצינים בצבא. הבן הגדול שלי הוא בהייטק, יש לו שני ילדים היום, גר בתל אביב. הבן השני שלי התחתן יחסית מאוחר, רק לפני כשנה וחצי, ויש לו ילד בן שלושה שבועות. והבת הקטנה, שהוא גם עובד בהייטק, הבת הקטנה שלי למדה עובדת סוציאלית, ואחרי שנה שהיא למדה עובדת סוציאלית, בשנה הראשונה, מביאים להם קורס שנקרא מבוא למשפט לעובדים סוציאליים. יש כמה חוקים שעובדים סוציאליים מטפלים בהם, זה אפוטרופסות ואימוץ, ויש כמה חוקים כאלה. זה נורא מצא חן בעיניה, אז היא שאלה את המרצה איפה היא יכולה ללמוד משפטים ועבודה סוציאלית ביחד. אז הוא אמר לה שאפשר ללמוד את זה בירושלים או חיפה, והוא ממליץ לה על חיפה. אז היא עברה ללמוד בחיפה, גמרה לימודי עורכות דין בתור מצטיינת דקן, גמרה עבודה סוציאלית, עשתה את ההתמחות שלה ביועץ המשפטי לממשלה, אצל המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, דינה זילבר. היום היא עובדת באפוטרופוס הכללי, אחראית על הנושא של ייפוי כוח מתמשך ועוד. ואולי עוד אנקדוטה אחת,
יום אחד היא מרימה לי טלפון ואומרת לי, אבא, יש בחור בנעריה שצריך עזרה בקבלת החלטות, תומך קבלת החלטות, תתנדב. עכשיו, ברור לך שזה פקודה. אם הבת שלך אומרת, אתה בכלל לא יכול להתווכח. אז מאז אני גם תומך החלטות של בחור בנעריה. אבל זה המערכת יחסים. סליחה? לבת אמרתי, היא נשואה ויש לה, לא אמרתי, סליחה, יש לה ילדה, בת, פחות משנתיים, קוראים לה גילי, משהו, אגדה. אז זה אנחנו והמשפחה. אני עבדתי הרבה מאוד גם בתפקידי ניהול וגם בתפקידים של מנהל כספים. גם היום אני עוסק בניהול כספים של חברות בינלאומיות באופן עצמאי. תודה. אני מאוד מודה לך, היה רעיון מאוד מעניין, מזווית לא מוכרת, ותודה רבה. תודה רבה רבה לכם, קודם כל על כל היזמות הזאת, ואני לא חשבתי שהדבר שלי בכלל יהיה מעניין. אפשר לסגור? כן, על יד י'